רבותיי, כל אחד ידע. להתפלל, דווקא מתוך הדבר הנורא הזה שאנחנו רואים עכשיו, יהיה לנו אור גדול. מאפלה לאורה. איך כתוב שמה? כי נפלתי, קמתי. כי יושב בחושך השם אור לי. אומר דוד המלך, אומר את הגמרא. אמר דוד, אם לא נפלתי, לא קמתי. אם לא ישבתי בחושך, השם לא היה אור לי. כתוצאה ממה נהייתה קימה גדולה? מהנפילה הגדולה, מהמן הרשע. היה נפילה גדולה? הפיל פורו הגורל, הייתה נפילה? אבל בסוף רבותיי היה מהפך ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים. ביום אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם ונהפוך הוא אשר ישלטו היהודים הם במסוניהם. התהפך הכל, כל הגלגל לכיוון השני, זה מטורף. יש אחד שיכול להפוך הכל. יש אחד שהוא בעל בית. רק אחד. אין עוד אחד רבותיי, מי שמאמין שהקדוש ברוך הוא עושה הכל, אבל רק מישהו עוזר לו. אתה כבר נקרא כופר. אין כלום. אין עוד. מלמדו, רק הוא ורק הוא. זהו. רק לא הכוח ולא הממשלה. זאת אומרת שכל מה שאני רואה בעולם זה רק הוא. מי שמתחיל להכניס שטויות בדרך ותראה, ואם לא הייתי עושה ככה, אתה פה נפלת ולא יהיה בחייל זר. נפלת ולא יהיה בחייל זר. ולא תשתחווה לאל נחר. אין כלום. אין עוד מלבדו פירושו אין. רבותיי, אין. זה בסוף בראש לחות. אין. זה רק אתה, ריבונו של עולם. שנחיה ככה ונמחה את זכר המלא כזה מליבנו, של דרך המקרה, קראו, קראו. אנחנו יראה שאנחנו מבינים את המסר. גמרנו.